חינוך גופני. עבור התלמידים מדובר בתחרות, פנים אדומות, זהה וגם לא מעט מבוכה. עבור המורים מדובר בשיעור שהם מפחדים להיות משובצים אחריו, שכן התפיסה היא שילדים מתקשים להתרכז אחרי שיעורים אלה. האם זו מציאות או מיתוס? מחקר של דוקטור אבי מויאל, ראש תחום הכשרת ספורט ואורח חיים בריא בקריה האקדמית אונו, בדק כיצד משפיעה הפעילות גופנית על הריכוז של התלמידים. הוא בחן פעילות בשעות שונות ביום, ברמות מאמץ שונות ובגילאים שונים של תלמידים. 199 תלמידים נבדקו לאחר פעילות גופנית במבחנים של ריכוז ודיוק. בנוסף, גם המורים נשאלו על מידת הריכוז של התלמידים. אז מה אומרים הממצאים? בגדול, שבעיות ריכוז לאחר פעילות גופנית הן מיתוס. לפעילות פיזית מתונה הייתה השפעה טובה על ריכוז, וזאת יותר מאשר פעילות פיזית מאומצת. בנוסף, בכל הנוגע לריכוז, פעילות אחר הצהריים פחות מומלצת מפעילות בבוקר. ולבסוף, לפעילות פיזית הייתה השפעה חיובית על ריכוז עבור גילאים בוגרים יותר מאשר בכיתות הנמוכות. ממצאים אלה יכולים לעזור לבתי ספר להשיג ריכוז מיטבי עבור תלמידיהם, וגם להפיג קצת את החששות של המורים כשהם רואים ששובצו ללמד מיד אחרי החינוך הגופני.